זה הסיום. זה היה לא היה קל. כבר 2.5, 3. ואפשר להגיד 5, 6 שעות בשקט. היה שבור, סדוק. כמו חדש. אפילו שסוגרים את האור, אז יש לו מראה אחר. מגניב. אחלה, בכיף. מקווה שתהנים מהכיור. את המקסימום עשיתי, באמת את המקסימום. לא היה קל. קצת קשה, היו תמיד יותר קשים, אבל אתגר, עברנו את זה. אחלה, בכיף. כמו חדש.